אתה צילמת את זה ש... אביב גפן לא הספיק ליהנות הרבה זמן מהקונצנזוס כביכול שעטף אותו אחרי רצח ראש הממשלה יצחק רבין, בעוד שהוא בימים אלה במסע הופעות מוצלח באירופה, הוא עושה כותרות די מרעישות בארץ. נשיא המדינה עזר ויצמן ביטל את השתתפותו בטקס בהרצליה בגלל נוכחותו של אביב גפן בטקס. חבר הכנסת פיני בדש, ראש מועצת עומר, מונע הופעה של אביב גפן בעומר. מחר תחכה לפיני בדש הפגנה גדולה במרכז המסחרי שלו. והאגודה לזכויות האזרח שוקלת לפנות בעתירה לבגץ. נמצאים איתנו כמה אנשים. שלום לפיני בדש. שלום וברכה. והכנסת, ראש מועצת עומר. קודם כל אני צריכה להגיד שאתה עטוי זקן וכיפה בגלל האבל על אביך, ולא בגלל הקואליציה החדשה שאתה חבר בה. שלום לאלי לנדאו. שלום וברכה. שלום גם לליאור שווינקלשטיין. מהרצליה, ואתה גם בנוער צומת. ותום וגנר מתל אביב, שאתה דובר מרץ. אני רוצה דווקא לפנות אליך, אלי לנדאו. תנסה לענות לי בכנות, עד כמה שאתה יכול. איך אתה מתייחס לעובדה שנשיא המדינה עזר ויצמן ביטל את ההשתתפות שלו בפתיחת המרינה בהרצליה בגלל נוכחותו של אביב גפן שלו? קודם כל, אפשר להתווכח על העניין הזה באופן עקרוני. אני לא מתווכח עם נשיא מדינת ישראל, ודאי לא מעל... את לא מעל הטלוויזיה ולא מעל לגבי... יש לכם בירות כלפיו? לא, אין לי שום בירות כלפי אף אחד. ועם נשיא המדינה, כבוד נשיא המדינה, עזר ויצמן, אני ראש עיר ואזרח במדינת ישראל, לא מתווכח. אני מנה שלך יש ויכוח בכלל עם אלי לנדאו, אופן מפתיע, אתה אמור להיות מהדור שצורך את המוזיקה של אביב גפן, על עצם העובדה שהוא הזמין את אביב גפן לטקס. בוודאי, אני חושב שאביב גפן, אם רוצה להופיע בפני קהל ולהעביר את המסרים האומנותיים והמוזיקליים שלו, זכותו המלאה. אבל לא יכול להיות שבאירוע רשמי של עיריית הרצליה, באירוע שהוא כל כך חגיגי וכל כך משמח לעיר הרצליה, יבוא בן אדם שהוא כל כך שנוי במחלוקת וכל כך לא בקונצנזוס וייצג את העיר שלי. ואתה, אלי לנדאו, אני רוצה לומר... אם אתה רוצה לענות לו במשפט... איש צעיר, שזה אתה גמר את בית ספר תיכון, ויש לו דעות מאוד חדות. אני מאוד מעריך את זה, אבל אני חושב שהוא טועה. אני ראש עיר, ואני אינני צנזור, ואני אינני קצין תרבות. ואני חושב שבאותה מידה שנאמר פה שאביב לא יופיע, אפשר לומר מחר בבוקר פוליקר לא יופיע. מאותה סיבה, אלי לנדאו, יש לך ביקורת, אני מבינה, ביקורת די קשה על פיני בדש, שבעצם מונע מאביב גפן. לבוא לעומר. אין לי עליו ביקורת, יש לי איתו חילוקי דעות. אני חושב שהוא טועה, אני חושב שזה איננו תפקידו, ואני חושב שאנחנו לא צריכים במדינה כמו שלנו, שבמילא היא מסוכסכת ומסובכת, להביא להקצנה של תרבויות. מחר בבוקר פיני בדש, ידידי, חבר הכנסת וראש המועצה, יחליט מסיבה שטובה או לא טובה, שזמר חרדי, ואני משתתף בצערך, פיני ידידי, זמר חרדי לא יופיע במועצת עומר. מדוע? כי ככה פיני בדש החליט. ומחר הוא החליט שזמר שהביע דעות שהן דעות של רץ, לדוגמה, לא יופיע, ואז אנחנו מדינת המאגרים, שיש בה תרבויות שונות, ואופני ביטוי שונים, בעצם נהיה משטר שלטוני, שבו בעל השלטון בכלל מחליט איזה תרבות תהיה לנו. לא מקובל עליי בשום מקרה, לא בארצליה ולא בשום מקום אחר בארץ. אז פיני בדש, למה באמת אתה לוקח לעצמך את הזכות להיות נמצא? אלי לנדאו ענה לו על הבחור הצעיר את השאלה. למה אלי לנדאו לא שאל את התושבים שלו מה היו מעדיפים והוא החליט בשבילם? הרי הוא בשיקול דעת שלו בלבד כראש עיר, החליט את מי להביא לעיר שלו. באותו מידה, למה הוא לא מוכן לקבל בשיקול דעת שלי כראש מועצה, איזה מופעים להביא, כמו שהוא לא שאל אף אחד, והחליט לפי... השיקול דעתו, השיקול של האנשים שיושב איתם, באותה מידה אני עשיתי ועבדתי ופעלתי. והלכנו על מופעים, על סדרת מופעים, שהחלטנו שיש עליהם איזשהו מופעים עם קונצנזוס שיכולים לבוא מקסימום תושבים למופע, וככה בחרנו. עכשיו רק אני לא מבין, בכל הדיון הזה, לפי האנשים שהגיעו פה,
למה הדיון הזה הוא פוליטי? כי לא ברור לי, הדיון הוא עקרוני... יש פה נציגים של הדור הצעיר שבאים עם השקפות עולמי שלהם, ויש פה שני ראשי ערים ומועצות. יש פה נציג מרץ ונציג צומת, והנושא הוא בכלל לא פוליטי. הם אולי מייצגים נוער, אבל אין פה פוליטיקה בכל הנושא. החלטות הן מקצועיות ענייניות, ולפי שיקולים של הרגשה או תחושה, או מה המטרה של מופע כזה או אחר. טוב, אני מבינה שלא מקובלים עליך כל כך השיקולים האומנותיים, העניינים של אם יש מקום לכך שיש שיקולים נקיים מביקורת ושיקולים שמונעים הבעת דעה, אנחנו עומדים במצב שמשתרד מחשבות. אנחנו עומדים במצב שהאירוע הזה כמה שנראה קטן ולא משמעותי, אם תהיה הופעה של גפן בעומר או לא תהיה הופעה של גפן בעומר, הוא הרי גורל לדמות המדינה היום, וזה יכול להכתיב גם זכות דיבור של אנשי ציבור שהם יותר משמעותיים מאביב גפן. זה יכול להכתיב האם אפשר להופיע לזמר שהוא בעד או נגד ראש הממשלה, בעד או נגד תהליך השלום, בעד או נגד דמוקרטיה. טוב, ליאור, התהליך הזה אותך באופן אישי לא מפחיד? אני רוצה להגיד לך משהו. הרבה מדברים על דמוקרטיה כעל חופש ביטוי, הזכות של כל בן אדם להגיד את דעתו. אבל אחד הדברים הבסיסיים והחשובים ביותר בדמוקרטיה זה קונצנזוס בעם. ומה שאביב גפן הולך ועושה בהופעות שלו, במסרים האומנותיים שלו, זה לקעקע את הקונצנזוס בעם. זכותו המלאה, אם תספור את הכרטיסים שהוא מוכר, אז הוא קונצנזוס די גדול, לפחות מבחינת הקהל הגדול שיש לו. שאם אתה מוכר יותר כרטיסים, אז זה מה שעושה אותך כן קונצנזוס, לא קונצנזוס. יש לו קהל שרוצה לראות אותו. המסרים שאתה מעביר, נרצה או לא נרצה, אני מאוד מאוד מקווה שהיום שירות בצבא זה קונצנזוס, כי אם לא, אנחנו יכולים כולנו להרוס את המזוודות ולנסוע. אז מי שלא שירת בצבא, איתו 30% מהמועצה שלו לא שירתו בצבא. אז מה צריך להיות? במועצה שלי כולם שירתו בצבא. אולי מדבר בכנסת. בכנסת, נכון. לא במועצה. אני לא מסכים, אני לא מסכים אלה שלא שירתו בצבא, אבל הבעיה היא, כמו שניסו להציג את זה, לא הבעיה ששירת בצהל או לא שירת בצהל. יכול להיות שהוא לא שירת בצהל מהבחינה שיש לו בעיות רפואיות, אבל לא יכול להיות שהוא יקפץ על הבמה 3 שנים, כשאחרים שכבו בלבנון ונהרגו, ויגיד שלחיילים אל תלכו אחרי מפקדים מפגרים, כי המדינה לא שווה את זה. לא יכול להיות שהוא לא ישרת בצבא מכל סיבה שהיא, ויטיף נגד המדינה ונגד שירות בצה"ל, וגם ניתן לו במה לעניין. אתה לא מזדהה עם הטיעון הזה? אני לא רק שלא מזדהה. יש לו בעיה. לא מציק לי, כי בעיניי אביב גפן לא שירת בצבא מסיבות שאינני יודע אותן. ואנחנו חיים היום במצב ש-40, לא 30, 40% מחברי הכנסת לא שירתו בצבא, זה רע מאוד בעיניי. ואני יכול לומר על עצמי, אני יכול לומר על פיני, ששירתנו בצבא, ואני מניח שגם הצעירים האלה וגם ילדיי שירתו בצבא. זה לא הוויכוח עם המוזיקה, וזה לא הוויכוח עם הטונים שאני צריך לקבוע מי יעלה על במה. אתה יוצא פה בקריאה לפיני בדש שייתן לאביב גפן להופיע בעומר? אני יוצא פה לקריאה לפיני בדש, שעם כל הכבוד, אני אומר את זה בכל האהדה והידידות אליו, קצת אופקים רחבים, ואני אינני מתרגש מה שאומר אביב על הבמה, או איננו אומר על הבמה, אם הוא אומר זה, ואני לא חושב את הדברים לרציניים, אני מתייחס אליו כאל אומן, ואמנות צריכה להיות חופשית, אם כפי שאמר תום, איננו רוצים לשלוט לא במוחות ולא בדברים או בדיבורים של תושבי הארץ. פיני בלש, במשפט אחד, אביב גפן בסופו של דבר יופיע בעומר או לא? אביב גפן לא היה מתוכנן להופיע ולא בתנאפה, והוא לא יופיע בעומר, בטח לא בקיץ הזה, לא יופיע. ולפי אגב, כמות מאות הפקסים שקיבלתי, תמיכה, אגב, היחס בדרך כלל המתנגדים... תהיה הפגנה, תהיה פנייה לבג"ץ. תהיה הפגנה ותהיה פנייה לבג"ץ. יש לנו סמכות להחליט, ואני נבחרתי כדי להחליט לטובת הציבור. לטובת כל הציבור. לטובת הציבור, ואני אומר לך שבשיקולי דעת, מבחינת בחירת 5 מופעים מתוך 20, הוא לא היה בסדר עדיפות שלי, והוא לא יהיה בסדר עדיפות שלי. זה לא עניין טכני, זה עניין עקרוני. אלי לנדאו. אתה לא מפריע לי, אני רק רוצה לסיים. אני רוצה לסיים במשפט אחד. הבעיה היא שאני לא מסכים לזה לתת במה להסתה כנגד אנשים שחרפו... הסתה לבית משפט, אפשר להגיש תביעה למשטרה. את יודעת מה, אם זה לא היה אביב גפן, היה מישהו אחר, על מה שהיה בפארק הירקון, היו מגישים תלונה נגדו. השורה התחתונה, אביב גפן לא יופיע בעומר. והיחס של 1 ל-100 של המתנגדים מול התומכים, גם בעומר, אני מודיע לך שזה נתן לי את הכל. תודה רבה לכולכם. ונעבור מפה לרוקיסט אחר שגם הוא לא שומר על הפה, אם כי...